אנחנו פותרים שאלה בגיאומטריה, גיאומטריה עם מעגל, שאלון 481, שנת 2021, חורף, מועד, נבצרים. אנחנו נפתור את השאלה הזו, עוד פעם, השאלה, הקישור של השאלה נמצא למטה, והשאלה הולכת כך, משולש ABC חסום במעגל, כן? חסום, כן? הקודקודים שלו על המעגל. המתר BE חותך את AC בנקודה D. איזה תיאור. המשכי המתרים AE ו-BC נפגשים בנקודה F. כמתואר בציור. אבל אומרים לי זווית ABE שווה לזווית EBC, ABE שווה לזווית EBC ששווה לזווית AFB. דבר כזה מצריך אותי, מצריך ממני לסמן את כולם באלפא ולא לעשות טק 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 שווה. ABE זה זו, אני כבר אקרא לה אחת, אלפא. זו EBC. EBC, אהה, זה חוצה זווית פה. חוצה זווית, אני רואה שזה חוצה זווית. AFB, AFB זה הזווית F, אז גם זו אלפא, זה חשוב. בסדר? שמנו את זה באלפא, כי יש בכל מיני כיוונים, זה עוזר לנו לראות דברים. EF שווה 16. AF שווה 25. AF זה כל זה. שווה 25, אז אני כבר מבין, זה 25 כל זה. 25 פחות 16 זה 9, זה 9. צריך להוכיח שמשולש BAE דומה למשולש FAB. בואו נראה, BAE, FAB. אז אני זורק מבט, BAE, אוקיי, ומה? BAE ו-FAB, אוקיי, זה הגדול. BAE וזה. בסדר, אז זה שלב ראשון, אני זורק מבט, זוכרים את הכלל, אנחנו לא מחפשים את התשובות. אני אלך בשאלה הזו ממש להשתגע. כל מה שאני יכול למצוא, למצוא. ואני אראה לכם, אני לא משתמש במשפטים ענקיים. כלומר, תראו, אני מורה, יש לי ניסיון, אז אני שומע BD, אני רואה ש-BD הוא חוצה זווית במשולש, אז אני שולף את משפט חוצה זווית שאומר, זה חוצה זווית, אתם רואים במשולש הזה, הוא אומר, זה חלקי זה שווה ל-DC חלקי AD. ואז כולכם אומרים, וואה, תזכיר לי משפט חוצה זווית, כמה זמן לא ראיתי אותו. אז לא, קודם כל תזכרו, תמיד שאתם מתקלים בחוצה זווית, לבדוק את המשפט הזה, אז כדאי שתעשו את זה. אבל אני רוצה להראות לכם שאני בא לשאלה, לא דווקא בשימוש במשפטים האלה שכבר נמחקו לכם מהזיכרון, אלא על ידי דברים פשוטים, שאנחנו מחויבים לראות אותם בדברים האלה. דבר שני, כל מה שאני מוצא, אני כותב בטבלה, בטענה ונימוק. אנחנו לא עושים את זה פה בלוח, אבל כל מה שאני מוצא הולך בטענה ונימוק, כותב, וככה אני לפעמים 12 צעדים כבר בתוך השאלה, וכבר הכל כתוב לי. הרבה פעמים אני גם לא מגיע, תלמיד, לא מגיע לתשובה הסופית שביקשו, אבל הוא עשה ככה את כל הדרך מובנה, אז הוא מקבל נקודות. לעומת זאת, תלמיד שמנסה לפתור ולא כתב כלום בטבלה, ובסוף לא הצליח ונגמר הזמן, הוא מקבל 0 נקודות. לעומת תלמיד אחר שקיבל נקודות על הכתיבה, על זה שהוא הגיע כמעט לפתרון. אז בואו נתקדם. אז על החוצה זווית, אמרתי לכם, תמיד תבדקו את המשפט הזה, אני לא אכנס, לא אתחיל דווקא מזה. תראו, אני רואה פה אלפא, אלפא, אני רואה פה אלפא, תראו, איזה יופי. אלפא, אלפא. מה זה אומר? משולש ושוקיים. זה שווה לזה. אז זה 16, גם זה 16. אני ארשום פה בעדינות 16. השלמת זוויות, כל הזמן השלמת זוויות. אלפא, אלפא, זה 180 מינוס 2 אלפא. סכום זוויות במשולש BEF. אלה זוויות צמודות. אז זו 180 מינוס 2 אלפא, כדי להשלים 180, היא חייבת להיות 2 אלפא. דרך אגב, סתם, בשביל הסעיף א' זה כבר נגמר, אבל לא עובדים בצורה הזו אף פעם, לא עובדים בצורה הזו אף פעם. בואו נראה מה אני עוד יכול למצוא, מה אני עוד יכול למצוא. תראו, אני אחפש, כשאני מסתכל למעגל, ויש לי הרבה חודים כאלה, הרבה משולשים, צ'אק, צ'אק, כאלה,
אני תמיד אבדוק אם יש זוויות היקפיות הנשענות על אותה קשת, אז הן שוות ביניהן, או זוויות היקפיות שנשענות על קוטר. תראו כמה יש לנו פה, תראו. טאק. אתם רואים את זה? אני בוחן, כי תמיד אני בוחן את זה, לא בגלל השאלה הזאת, תראו כמה משולשים יש לי פה, טאק, טאק, יש פה גם משהו שכמעט נראה כמו. אז אני בודק, תראו, אני עומד על זה, יש לי זה, אתם רואים זווית היקפית, AEB, AEB, היא נשענת על AB. מי נשען על עוד AB? זווית ACB, ACB גם נשענת. זו, שקראנו לה שתי אלפא, שווה לזו. אז גם זו שתי אלפא. זוויות היקפיות הנשענות על אותו מטר או אותה קשת שוות ביניהן. אם שתיהן נשענות על AB, אז לראות את זה, 1, 2. אם עשיתי את זה מהצד הזה, למה שאני לא אעשה את זה גם מהצד הזה? אני רואה פה זווית היקפית, אלפא, אתם רואים אותה? היא נשענת על הקשת EC. קשת EC. יש פה עוד, הנה עוד זווית. אלפא, אתם רואים? זו EAC, זווית היקפית שנשענת על EC. וגם זו, EBC, היא זווית היקפית שנשענת על EC. אז הן שוות ביניהן, אז זו אלפא. כותב את זה במחברת, במבחן, לכתוב את זה בדף. זווית זה, שווה לזה, זוויות היקפיות, הנשענות על אותה קשת. מה יוצא לנו מזה בסוף? אתם לא יודעים. אבל תראו, אנחנו מגלים תגליות כאלה, שהכל בסוף בסוף יבוא לידי מימוש. אז אין לכם מה לחשוש. אז תפסיקו לרדוף אחרי התשובה, לחפש את התשובה, אלא תפשטו את הדרכים. אלפא, אלפא סימנתי. אני זורק מבט עוד אחד, תראו, זה יש לי פה אלפא, ופה אלפא. זה שני אלפא, אז פה 180 זה שני אלפא, אבל פה תראו עוד פעם. יש לי, אם היה לי צבע אחר, הייתי משתמש בזה. זה שווה לזה. זה משולש ושוקיים. CF שווה ל-AC, שאני לא יודע כמה AC, אבל CF שווה ל-AC, כי אני רואה שיש פה אלפא ופה אלפא. האם השתמשתי עד עכשיו במשפטים ש... וואו, לא זוכרנו את המשפט הזה, וואו, תזכיר לי את המשפט הזה, לא, נכון? השתמשתי פה בדברים מאוד בסיסיים. השתמשתי סכום זוויות ממשולש, זוויות צמודות, 180 מעלות, זוויות צמודות משלימות ל-180, וכמובן, זוויות היקפיות שנשענות על אותה קשת, תמיד לבחון כשיש לנו דברים כאלה, מלא משולשים. אז לא עשיתי פה שום דבר, מתוך כמה, אפילו לא התייחסתי למשפט חוצה זווית, שבסוגריים אני אומר לכם, תמיד תבדקו, אם הוא רלוונטי. צריך להוכיח שמשולש BAE דומה למשולש FAB. BAE, המשפט שהכי פופולרי, או לרוב נוכיח שמשולשים דומים, זה זווית זווית. BAE, אני מסתכל על זה, משולש BAE, תראו מה יש לו, שני אלפא ואלפא. הזווית הזו, שני אלפא, והזווית הזו, אלפא. אני מסתכל על משולש BAE, הנה BAE, לאט לאט. יש לו זווית אלפא ויש לו גם שני אלפא. אז לזה יש שני אלפא, וגם לזה יש שני אלפא, לזה יש אלפא, זה אלפא, הם חופפים לפי, דומים לפי משפט זווית זווית. גם אם לא הייתם מוצאים את השני אלפא בשלב הזה, תראו שזווית A היא נמצאת גם במשולש הזה, וגם במשולש הגדול, זווית A, מה שנקרא זווית משותפת. אז אפשר זווית A ואלפא ואלפא. אלפא ואלפא. כל הסיבובים שעשיתי הם לא מיותרים, הם לא מיותרים. שלב שני, ברגע שאמרו לי להראות משולשים דומים, אני גם אם לא ביקשו ממני, אני כותב את הצלעות המתאימות. אני נעזר במה שהם כתבו לי. אמרו לי משולש BAE, FAB. אז אני יודע ש BA חלקי, מי זו המתאימה לה? FA. שווה למה? AE חלקי AB. וזה שווה לצלע הזו, BE, FB. כל הזמן, ביקשו מאיתנו, בחמש, בארבע יחידות, ביקשו מאיתנו להראות משולשים דומים, מיד לרשום את היחס בין הצלעות המתאימות. בשלב הבא, לרוב, הרבה פעמים, מביאים לנו מספרים, אבל כבר מספרים יש לי. אחרי שכתבתי את זה, אני עושה הצבה איפה שאני יכול. AB, יש לי את AB, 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 אין לי. טוב, FA, יש, 25. אז
אני ארשום את הכל. AB, 25, שווה. AE, יש לנו? יש, 9. חלקי. AB, AB, עוד פעם AB, זה טוב. אני ארשום BA, AB ו-BA, זה אותו דבר. סיכלתי אותיות, החלפתי אותיות כדי שנראה את זה אותו דבר. שווה ל-BE, BE, BE, BE. BE זה 16, זוכרים שמצאנו? שזה משולש ושוקיים? אז זה 16. חלקי FB. FB לא ידוע. אחרי שעשיתי את זה, זה יעבוד לנו בכל השאלות. אחרי שעשיתי את זה, אני מסתכל ואני אומר לעצמי, מה אני יכול להוציא מפה? האם אני יכול לחשב פה משהו? FB אין לי. כן, אני יכול. אתם רואים? אני אקח את הזוג הזה. רוצים? תחליפו את ה-BA ב-X, אם זה יקל עליכם, את ההסתכלות. BA, נסמן אותו ב-X. מה אנחנו יכולים? הנה משוואה קיבלנו. X חלקי 25 שווה ל-9 חלקי X. נעשה כפל בהצלבה. X כפול X זה X בריבוע. 25 כפול 9. 25 כפול 9. 225. נוציא שורש. X שווה 15. מי זה היה X? זוכרים? זה היה AB. 15. AB, אני הולך, 15. תסתכלו שאני מתבונן טוב, אתם רואים, יש פה שני אלפא, אלפא ואלפא, וגם פה שתי אלפא, התגלגלנו לזה. אז זה אומר שמשולש ABC, לא אמרו לי, אבל הוא משולש ושוקיים. AC גם שווה 15. טוב. מסתכל טוב, אני רואה שגם פה יש לי את זה. את היחס הזה, מספר, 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 FB, אני יכול למצוא את FB, 9 חלקי 15 שווה ל-16 חלקי FB. איך מוציאים? אם אני רוצה את זה, מכסים, תמיד עושים כפל באלכסון, זה כפול זה חלקי זה שווה לזה. אם אני רוצה את זה, תמיד כפל באלכסון, זה כפול זה חלקי זה. זה מקל עליי לבטא דברים. אז FB, 16 כפול 15, חלקי 9. זה 26 ושני שליש. FB, כל זה. 26.67. שני שליש נרשום. הראיתי משולשים דומים, תראו כמה דברים עשיתי עוד לפני שביקשו ממני משהו. כתבתי את היחס בין הצלעות, זרקתי מבט בשאלה או בסרטוט, יש לי מספרים. הצבתי מספרים, גיליתי שיש לי פה AB כפול, גם פה וגם פה אפשר לעשות כפל בהצלבה ולמצוא את AB. ברגע שמצאתי, אז מצאתי את היחס בין הצלעות, אז יכולתי למצוא את FB, ומצאתי פה המון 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 דברים. תוך כדי הסתכלות, זיהיתי שיש פה שני אלפא, שני אלפא, ולכן זה משולש ושוקיים. בואו נראה איך אחרי שיש לי סרטוט כזה גדול, סרטוט כזה מלא בנתונים, מה הם יכולים כבר להתקיל אותי. אלא אם כן הם התחילו להוסיף לי בניות. אחד הוכח שהמשולשים דומים הוכחנו. א', 2, מצא את האורך של AB, מצאנו, 15. מצא את האורך של BF, BF, 26 ושני שליש. ב', הוכח כי משולש AEC, AEC לא מופיע פה, דומה למשולש BEF, AEC, BEF, נכון? AEC, BEF. AEC, מה זה AEC? זה, נעשה ככה, צריך להעביר אותו. אם אין, אנחנו צריכים להעביר. AEC ל-BEF. כן? אז לרוב אנחנו ככה מתעסקים, נכון? אלפא, אלפא וכל זה. זוויות, זווית זווית לרוב. טוב, מה משולשים דומים? איך זה יכול להיות עם כל כך הרבה נתונים? זה לא קופץ לי. אתם הוספתם לי עכשיו פה את EC. מה יצרתם לי? מה יצרתם לי? משולה, זווית, היקפית. אתם רואים? זווית ACE, הוסיפו לנו. את זווית ACE, זווית היקפית. אז נוספה להיות זווית היקפית וזוויות היקפיות במעגל. תראו את כל השפיצים האלה. זה שפיצים, זה צועק, הצילו.
אני צריך לבדוק אם יש עוד זווית היקפית שנשענת על המטר הזה, AE. אז יש לי את זו, אני עומד פה על AE, תסתכלו, יש פה עוד שתי קרניים שיוצאות, הופ. הזווית הזו, B1, הגודל שלה זה אלפא, היא נשענת על AE, תראו. וגם זו נשענת על AE, זווית ACE, אז גם היא אלפא. הופה, אלפא, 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 משולש ושוקיים, זה תשע, גם זה תשע. עוד תגלית. שוב, ראיתם אלפא ואלפא, זה משולש ושוקיים. AE זה תשע, אז גם זה תשע. מה רציתם בכלל? AEC, AEC, יש לו אלפא ואלפא, ו-BEF, סליחה, BEF, יש לו אלפא ואלפא, AEC, יש לו אלפא ואלפא. מכאן נובע שהמשולשים האלה דומים. מצא את האורך של CF. זה כבר השאלה הבאה. פה אני לא כתבתי את היחס של הצלעות, כי אני רואה שהשאלה כבר עומדת להיגמר. בתחילת שאלה אני כותב את היחס של הצלעות של המשולשים הדומים. מה אתם רוצים את AC, את CF, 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 CF. תראו מה אני רואה פה, פה אלפא, אלפא, משולש ושוקיים. פה שתי אלפא, שתי אלפא, משולש ושוקיים. פה אלפא, אלפא, משולש ושוקיים. היי, היי, זה כבר, רגע, איך לא ראינו את זה קודם? יש לנו פה אלפא, וגם פה אלפא. שימו לב למשולש ACF. ACF הוא משולש ושוקיים. יש פה זווית בסיס שוות, זוויות בסיס שוות, אלפא ואלפא. מכאן נובע ש-AC, שהוא 15, גילינו קודם שהוא 15, שווה ל-CF. ה-CF שווה 15. תראו, אני אומר לכם, השאלה הזו, נכון, היא קצת אולי יותר קשה, מורכבת. בכל מקרה, אני משתמש בה כרגע ללמד אתכם, נכון? ללמד דברים, ללמד אתכם איך להתבונן על שאלה. הבעיה שחלק גדול מכם מסתובבים בתחושה שאם, לא חלק גדול מכם, חלק מכם, מה, אני מוצא דברים, ואם אני אמצא משהו שאולי לא צריך, סתם בזבזתי זמן. מה גם, שימו לב שהשיטה הזו זה למלא, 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 למלא נתונים, ואנחנו עדיין לא מתייחסים לשאלה. זה כאילו יוצרת תחושה שאנחנו מאבדים זמן ועוד לא פתרנו את השאלה. אל תדאגו, ברגע שכל הנתונים ייפרסו. עכשיו, ושוב, אני מחדד את זה. האם ראיתם אותי שולף לכם משפט שלא חשבנו עליו קודם, שמשפט שרק מורה זוכר וכולנו שכחנו לו? ראיתם שאני השתמשתי פה בכלים בסיסיים. זוויות היקפיות הנשענות על אותה קשת, סכום זוויות במשולש, מתבונן כל הזמן, אלפא פה, אלפא פה, מסתכל, משולשים שווה שוקיים. לא ייצרתי פה דברים, וואו. והנה השאלה התפרקה. אז זו השיטה, זו הדרך, חברים. זה הכל, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אני כבר מכין את הלוח לשאלה הבאה, בזמן שאתם כבר, אני רואה אתכם, לוחצים לייק ונרשמים לערוץ. בסדר? אז יאללה, תודה, ביי ולהתראות.